להאמין איזה יתרון. אני אתן לך למשל דוגמה, שמוצאים סרטן שלב ראשון, 91 יבריאו ו10% ימותו. למי ניתן טיפול? אנחנו לא יודעים מי יחיה מי ימות. הם סטייג' 1 כולנו. אבל אם הכלב יריח חיובי, ואחרי שבוע עוד חיובי, ואחרי שבועיים עדיין חיובי, או 3 שבועות, אני עוד לא יודע מתי, אז אני אגיד, פה לא צריך טיפול, ופה כן צריך טיפול. אז זה ישנה. לא רק ההבחנה הראשונית, אלא את מהלך הטיפול. כן, אני אומר, זאת דוגמה. אישה שנכנסת למרפאת השד, ודופקים לה שם את השדיים עם המלקחיים האלה, והמון נשים זה כואב. לא נעים. אז אישה תיכנס למעבדה, תשים את זה 5 דקות, תסתכל על טלוויזיה, תשאיר את זה, תלך הביתה, למחרת יש לה תשובה. לא רק זה, ולמרות אני רוצה רק לחזק מה שאמרת, למרות שבדיקות הממוגרפיה מכוסות בסל הבריאות, לא 100% מהאנשים בגיל 50 בישראל מבצעות את הבדיקה הזאת. חלק מהעניין זה החשש מהכאבים. מה קורה גם אנשים מתחת לגיל 50 שרוצות לעשות את זה? מה קורה אנשים מתחת לגיל 50? מה קורה עם אותם נשים שמרקם השד שלהם הוא דחוס מדי והממוגרפיה איננה יעילה אצלן? ולא לדבר על הקרינה המייננת מהממוגרפיה, שגם היא שיקול תיאורטי.